תושבים יקרים, בעקבות השיח ברשתות לגבי החנייה ליד בית שטיינברג, ברצוני להסביר לכם כמה עובדות בסיסיות. ואני מבין את המצוקה, אני מבין את התסכול שלכם, אבל בואו נדבר על עובדות. המגרש הזה מעולם לא היה שייך לעיריית חולון. הוא לא של עיריית חולון. דבר שני, המגרש הזה שייך ליזם שהחליט לממש את הזכויות שלו על המגרש שלו. זה על פי חוק, ואי אפשר למנוע את הבנייה של הבניין על מגרש, שהיום אנחנו קוראים לו מגרש חניה, אבל זה מגרש פרטי. אני רוצה להזכיר לכם שבמשך 20 וכמה שנים אנחנו הכשרנו את המגרש הזה לחניה למענכם. את זה אנשים שוכחים. עכשיו במסגרת הפגישות שלי עם היזם דרשתי וקיבלתי תוספת של שווה חניות כמו שיש היום בחניה העילית. זה לא פשוט וזה לא קל, ואני יודע שהתקופה היא קשה, גם רכבת קלה, גם הנטצים, וגם עכשיו פחות מקומות חניה שיש לכולנו, אבל תזכרו, העתיד צופן בתוכו הרבה מאוד תנאים טובים יותר לעיר חולון, וכל מה שאנחנו עושים זה למענכם. ואני בטוח שאתם תבינו ותתעזרו בסבלנות, והכל יהיה בסדר. תודה רבה לכם.